אתם לא. גם הוא לא. לכן מיד להסיט אותו הצידה. זה נכון שיש לנו בעיות, אבל תבינו באיזה אזור אנחנו חיים. אין לנו זה קל מאוד לחיות בדנמרק ולהטיף לנו מוסר. אם השכנים שלי היו שוודים ונורווגים, גם אני הייתי מדבר כמוכם. זה קל מאוד להגיד לי לעשות ככה וככה, אבל אם הייתה לי את הולנד מצפון ואת צרפת מדרום, גם אני הייתי מדבר ככה. ואם היה לי גבול של 3,500 קילומטר עם ארצות הברית, ואו עם קנדה, תלוי מאיזה צד, גם אני הייתי מדבר. אין לי. אני תקוע בשכונה הכי מחורבנת בעולם. ולמרות זאת, תראו מה הצלחתי לעשות. אין לי נפט, או עכשיו אולי קצת יש, אבל לא חשוב, באופן בסיסי. אין לי נפט, אין לי אורניום, אין לי שום דבר שנסחר בבורסת הסחורות בשיקגו או זה. כל מה שיש לי הלך לנסדק. כי מה שיש לי זה פה. ומה שיש לי זה רצון להצליח. ומה שיש לי זה חברה פתוחה, ומה שיש לי זה דמוקרטיה. ואני תקוע בקונפליקט, כן, אני מנסה לפתור אותו, ואני אשמח לשמוע מה יש לך להגיד. אבל לא להיכנס לעימות הזה של מי צודק ומי לא צודק, כי בסוף אתם תראו, איך שלא תסתכלו על זה. בתור השחצן, היהיר, המתנשא, הישראלי, שהוא בעצם, הוא אמנם עם חליפה, אבל אני כבר מדמיין אותו במדים, והוא אמנם מחזיק ברושורות, אבל אני יכול לראות אותו גם בתת טייס של קוברה, או בצריח של טנק. אל תיכנסו, כי ככה הם מסתכלים עלינו. טוב, אני לא רוצה, אני מבין שזורקים אתכם מפה. יש פה עוד איזה משהו, עוד איזה הערה, משהו שלא אמרתי, משהו, כן, רמי. במסגרת המקום שכדאי ללכת אליו, משהו שאני חושב שא' הוא נכון, וב' הוא מאוד משפיע, זה למשל, במיוחד אם אתה מדבר לנשים, זה הקטע של המקום של האישה, ראש... לא נכנסתי לזה. לא, אבל אני חושב שזה במיוחד, כי בארנה המקצועית שלנו אנחנו נתקלים... לא נכנסתי, אתה צודק 1,000,000%. וזה עמדה שאתה בטוח מנצח כשהם רואים את תדבר, אוקיי, אתה צודק 100%, רמי, אני רק אגיד... אני רק רוצה להגיד על זה משפט אחד. הקטע של נשים בפוליטיקה הוא דווקא פחות רלוונטי פה, כי זה כן קיים בעולם שאנחנו מתעמתים איתו. אבל מה שלא קיים זה זכויות נשים. ונשים בעמדות ניהול, והומוסקסואלים. הרי אף אחד לא חושב באמת שלהיות הומו בסוריה זה תענוג גדול. לא, אני מדבר ברצינות. זה דברים שעובדים במקומות האלה. מדינה שהיא פתוחה, מדינה שהיא סובלנית, מדינה שהיא לא בלי בעיות, אבל מדינה שהיא מכבדת נשים, מכבדת הומוסקסואלים, מכבדת... אז היא גם כנראה פחות רוצחת ילדים ממה שהם... היא גם לא רוצחת ילדים. זו המדינה היחידה בעולם מחוץ לעולם הערבי, תזכרו את זה, שיש משורר ערבי כבול רשמי שלה. יש שמות על שם ערבים. ויש את אמיל חביבי על בול של השירות הבולאי בישראל. ואני לא מכיר אף מדינה שנתנה כבוד כזה והערבית היא שפה רשמית בישראל. מה שאני לא יכול להגיד על... העברית הארמית לא הייתה שפה רשמית בעיראק, אבל לא חשוב, בלי להיכנס לזה. ו8 חברי כנסת, לזה, בדיוק, לא, זה נכון מאוד. לא לישראל ולא לאדם. ואמיל חביבי זה לא ציוני, זה לא מאבות הציונות. זה לא אדם שחושב... טוב, תודה רבה לכם.